15 שניות. דבר היושב ראש. מזל טוב שרית, אנחנו כאן באוסטריה, בחופשת סקי. מאחל לך שבעלך מתן ידאג לך כמו שהוא דאג לנו, פינק אותנו. אנחנו יושבים פה, סעודות מלכים, חבר'ה טובים, כל טוב, הרבה הצלחה, ואין כמו גיל 40 מניסיון. מזל טוב. שרית היקרה, תותחית על. תותחית על, ששחררת את מתן. מזל טוב ליום הולדתך 40. וואי, יום לא יותר מ-27. לא הייתי נותן לך יום יותר מ-39. את נראית מעולה, את אישה טובה, רעיה נפלאה. מזל טוב שרית! Welcome to the club! רק מזל טוב ותהני מתן, באמת בחור לעניין. העניין, אושר. אושר. ביי. אחד המשחקים שאנחנו... מה זה? מה אתם עושים? יום הולדת לשרית. אוקיי, שרית היקרה, שיהיה לך המון מזל טוב, שהחיים שלך יהיו זורמים כמו המים, מלאי ברכה, אושר, שתמיד יהיה שמחה סביבך, ותמשיכי ליהנות עם מתן היקר. שרית היקרה, מזל טוב עד 120, ותשמרי על בעלך היקר, שימשיך לקחת אותנו למקומות כאלה. מזל טוב. אחד, שתיים, מזל טוב, שלום, הולדת. שרית, תודה רבה ששחררת את מתן להיות איתנו, וכיף לנו. מזל טוב ליום הולדת 40. מזל טוב ליום הולדת 40. עכשיו. אהלן שרית, עורכי דין בדרך כלל לא תופסים אותם בלי שאין להם מה להגיד, אבל בכל זאת בעלך פה עומד על זה, אז שיהיה לך מזל טוב, אנחנו חוגגים פה בשבילך, ובאמת את חסרה פה, פעם הבאה תגיד. יום הולדת שמח, יש לי את הכבוד להיות עם בעלך ביום הולדת שלך, והשניצלים הטעימים שהכנת, אני מאחל לך את כל הטוב שבעולם, את כל הבריאות, כל האושר, ושנמשיך להיות חברים טובים. ביי, יום הולדת שמח. אנחנו כאן שותים לכבודך, אבל אל דאגה, אנחנו מגבילים את זה לשתי שישיות לבן אדם. התחלתי. טוב, זה מוקדם מאוד בבוקר בשבילי, אבל בכל אופן שיהיה המון מזל טוב. בעלך פה עף על החיים, ואני מקווה שגם את. שרית, אמרו לי פה החבר'ה שעברת עשור, אז באמת מזל טוב לגיל 30, מה 40? 40? קשה להאמין. מזל טוב. הכי מקסים בעולם, יש לך בעל מדהים, תנצלי את זה. בהצלחה. ושלוש. מזל טוב שרית. כן, אוהבים אותה. זהו, עד 100. תודה שהבאת לנו את אותם. שרית, אמנם אופיר אמר שזה רק התחלה גיל 40, אבל אל תאמין לי, לא, סתם לא, הכל סבבה. שאמנם את הראשונה מהאנשים, אבל זה רק כבוד, כמו אופיר פה, ובאמת שיהיה לך כיף, ועושים פה חיים בשבילך. מזל טוב שרית, בתור אחד שכבר עבר את זה אני יכול להגיד לך ש40 זה רק מספר, להפך, החיים מתחילים רק בגיל 40, 40 זה ה-20 החדש, ותוכיחי את זה למתן. עכשיו. ברכות ואיחולים לשרית היקרה והגדולה והמקסימה, 40 שנה זה לא הולך ברגל, שיהיה לך רק בריאות, הצלחה בכל, תהני כל רגע מהחיים. שרית, אשתי האהובה והיקרה, מזל טוב לגיל 40, ממני, בעליך אוהב אותך, ומכל החבר'ה, כאן בחופשת סקי. שיהיה לנו עוד הרבה שנים ביחד, 40, זה המון זמן, כמעט 20 שנה ביחד. שיהיה לך המון בהצלחה, אוהב אותך המון, ולעד, נשיקות.